נכבדיי כולם, זהו ערב חשוב לרעננה. הערב אנחנו חותמים מערכת בחירות ומתחילים לכתוב ביחד פרק חדש בהיסטוריה של העיר האהובה שלנו. זוהי הפעם הרביעית שבה אני ניצב במעמד השבעתי כחבר מועצת העיר. המעמד הזה מרגש בכל פעם מחדש. להיות שליח ציבור, לייצג תושבים, זוהי הפעילות המספקת מכולן. אין שליחות נעלה ממנה. לפעול למען הציבור, גם אם בהתנדבות, גם אם היא לא מהמקום בו חלמתי להיות. הערב אני גם מסיים תקופה. תקופה בה קיינתי כסגן ושותף בכיר לשני ראשי עיר וגם כראש עיריית רעננה. זהו פרק בחיי שהגיע לשיא בחודשים האחרונים. פרק בו זכיתי להפוך חלומות למציאות, לשנות את פני העיר, להטביע בחותם, לגעת בחיי היום-יום של תושבים רבים ולממש תפיסת עולם וערכים. זוהי הזדמנות נוספת עבורי להודות לכל עובדי עיריית רעננה על מסירותם בעבודתם הציבורית שנעשית בנאמנות ובמקצועיות רבה, לחברי המועצה היוצאים על העזרה והסיוע להם זכיתי, ובכלל לכל שותפיי לדרך, המון המון תודה. זכיתי בשנים האחרונות להניח יסודות חזקים ועמידים יחד עם שותפיי עבור עתידה של העיר. זכינו להיות הוועדה המקומית העצמאית הראשונה בישראל, מה שמאפשר עכשיו לתכנן קדימה ולבנות כאן מהר ונכון. הבאנו לאישור והקצאת תקציב משמעותי מאוד לכניסה ויציאה חמישית לרעננה, ועכשיו צריך לעמוד על מימושה.